שהייתי קצת טוב. שלום חמון, אנחנו בסרטון חדשה הולכים נגד ברינוטים, כאן מרנוטים. עכשיו זה חלק 2 וגם נשתפרתי. אתם זוכרים כל צמחים, שבע מנגויים, לימונים, מה טוב. שנכתב בתיאום. אם אני משגרת תחתיו אז אל תפריעו לי. אפשר צמח טוב. תענה כן או לא, כן או לא, כן או לא, כן או לא. אפשר צמח טוב. היי. אתה מדבר אנגלית הרציני? חמוד, אני פשוט אגיד לו. מכוער. איפה ברוסקי? איפה ברוסקי? אבל יש מנגויים, אבל יש צמחים נדירים. אני רוצה את הצמח הזה, לא, אני אקח לו את זה, אני מעדיף לא לעשות לקלט. מה אני אקח לו? מה זה עזור? טוב, זה באמת. יו, זה התחיל עם הסטייטס גדול. מה אתה מבלבל? כמה? ברוסקי. מה זה הקוד שלו? מה זה? שטו, הם לא רוצים. לא, אני רוצה את זה. צ'אט יש לי. לא. אתם לא רציניים. עכשיו. אתם לא רציניים. לא אכפת לי, לא סתר לי את הסגדול הזה. פשוט אני אקח פה כמה דברים. כן, איפה היא? בוא עבור חשמל, אין עוד דברים טובים, כאילו, הוא סבבה כזה, אבל לא פתאום, לא. פליס, הסכים, פליס, אחי, באמת, אחי, תן לי את זה. אנגלית, אבל אני כן יודע לדבר. אני יודע איך קוראים יס. בוא. כמה שיותר קיבסי. מה הוא רוצה עכשיו? מה הוא בבקש? אני אביא לך לימון. אני באה להביא לו מנגו בשביל זה. קודם שהוא יהיה הכי כן, כי אני... לא, זה... מה זה? זה 100,000 לקיפ.
אמר נכון. בוא, נראה איפה מנגו. נו, אחי, תסכים. תהיה כבר כבר. אחי, בוא. אחי, יש לי מנגו, אתה לא רוצה? קום. קום. איפה הצמח שלך? זה כזה שלך. הנה צמחים. נשות וחברים. צריך להסכים. איזה מחל את המנגו? רגע. הנה מחל את המנגו. וואי, איך אני כזה מזה. כן, הוא מחזיק את זה, אח שלי, תביא אתה קודם, תביא, אני פה. וואלו. תסכים, אני רק רוצה שתסכים. תביא לי אתה קודם. מי הוא? אם אני אביא לו, ואם אני סתם עכשיו. עכשיו תביא אתה. איזה מלך, נודר! לא, באמת עכשיו יש לי את זה. מה אתה מבלבל את המוח? מה אתה מבלבל? את המוח, טוב מאוד יש לו, אני לא יודע. נראה לי שמח בגלל המנגו, אני לא יודע למה. יש לו בכל דבר. הוא שמח בגלל ש... יש לו לימון, יש לו 2. יש את זה בכאילו בחנות. יש לנו אבנים. אין את זה. בוא. Give you lemon for that. לא שווה לו, אבל פליז. אחי זה מאוד מעלה. תולנו שותה. הוא 100% מסכים. כותב יותר מדי, אני כבר אספיק למכור. או שכמה סטרוברי, כאילו, מה זה סיגנל? מסכים?
יש לי בוס. דראקו! טוב, זה לא טוב. איפה זה לזה? זה כי זה גם אחר. הנה יש לי פה סתם. לא, זה הטוב שלי, זה הטוב שלי. לא. רגע, זה המשודרג. יאללה, גם זה המשודרג. חכה לי. הנה, שירה שיש לי שתי לימונים. מה, זה גדול? לא כנראה שזה גדול. לא כנראה שהוא יותר גדול. לא מבין. מביא לו אחד. אם הוא עושה לי סקאם. אוקיי? הוא רוצה בתוך את השני. אני מנסה להביא לו צ'אט. למה? פשוט לא רוצה לבד. כן, זה יותר גדול ממנו. מזל שלא הבאתי לו את זה, כי זה מישהו דואג של אף אחד. צמחים גרועים ודמויות גרועות. נוב. אני אעביר סיקרט. אני אהיה ילד טוב, אני אעביר סיקרט. כך. מה אתה לא מבין? אחי, אני מביא לך. אתה לא רוצה את זה. נראה לי מנסה? לא, רוצה. הנה, כך. מה אתה לוקח את התאונה המסריחה הזאת? הוא פשוט לא רוצה לקחת את זה. יאללה, מה אכפת לי גבר? לא, ידע, לא. טוב, זה היה סרטון